סימן תוף A, סעיף A. נקרא את דברי השולחון ערוך. מי שהוציאו חוץ לתחום עובדי כוכבים, או רוח רע, או שאר כל אונס, אדם שהוציאו אותו מחוץ לתחום עובדי כוכבים, או רוח רעה, או שאר כל אונס, הוא נאנס, והוא יצא מחוץ לתחום. או ששגג ויצא, או אם הוא יצא בשוגג מחוץ לתחום, הדינו שאין לו אלא 400. יש כאן חידוש מסביר המשנה הברורה, שאף על פי שהוא יצא מהתחום שלו באונס, הוציאו אותו גויים, רוח רעה, או שאר אונס אחר, בכל זאת הדין הוא שכאשר הוא מחוץ לתחום, אין לו אלא 400 בלבד. אבל יש כאן דבר שצריך להבין בלשונו של השולחן ערוך. מי שהוציאו חוץ לתחום עובדי כוכבים, או שאר רוח רעה, או שאר קולנס, או ששגג ויצא, אם כאשר הוא יצא מתחומו בשבת, באונס, הדין הוא שאין לו אלא 400 בלבד. אם הוא יצא מתחומו בשבת בשוגג, ודאי שאין לו אלא 400 בלבד. אז מה אם כן החידוש בדברי השולחן ערוך, או ששגג ויצא? זה נלמד מכל שכן מנאנס ויצא. המשנה ברורה מסביר שזה אגב הסייפה. מה כתוב בסייפה? ממשיך השולחן ערוך ואומר, החזירו לתוך התחום כאילו לא יצא. אם הגויים החזירו אותו חזרה לתוך התחום, לתוך התחום שהוא היה בו, הדין הוא שהוא מקבל את כל התחום, כמו שהיה בכניסת השבת, כמו שהוא לא יצא מחוץ לתחום. וכאן כבר יש חידוש, שאף על פי שהוא יצא מהתחום שלו בשוגג, לא באונס. בכל זאת הדין הוא שכאשר החזירו אותו חזרה לתוך התחום, הדין הוא שנחשב הדבר כמו שהוא לא יצא מעולם מהתחום, ויש לו את כל התחום שהיה בו מתחילה. ממשיך השולחן ערוך ואומר, החזירו לתוך התחום כאילו לא יצא, והרי כל העיר כארבע עמות כבתחילה, וחוץ על אלפיים עמה לכל רוח. אבל זה הכל אם גויים החזירו אותו חזרה לתוך התחום שהוא היה בו בערב שבת. אבל אם חוזר לדעת, אם מיוזמתו הוא חזר חזרה לתחום שהוא היה בו, הוא לא מקבל את כל התחום. אין לו אלא 400 בלבד. המשנה ברורה מוסיף כאן שתי הוספות. הוספה ראשונה, שמה שהשולחן ערוך אומר, שאם הוא חזר חזרה לתחום שהוא היה בו בערב שבת, אין לו אלא 400, החזירו גויים, הוא מקבל את כל התחום. אבל אם הוא חזר מעצמו, אין לו אלא 400 בלבד. זה הכל אומר המשנה הברורה, שהוא חזר בדעת וברצון. אבל אם הוא חזר לתחום שלו בשוגג, אומר המשנה הברורה, אז הוא מקבל את כל התחום. משנה ברורה סעיף קטן ט"ז, רוצה לא אמר ברצון ובדעת, להפוך אם שגג וחזר, חושב כאילו יחזירו, הוספה אחת. הוספה שנייה מוסיף המשנה הברורה, שמה שנאמר כאן, שאם הוא חזר חזרה לתחום שלו, אין לו אלא 400 בלבד, זה הכל אם הוא חזר לתחום, אבל אם הוא חזר חזרה לעיר שמוקפת חומה, אם הוא חזר חזרה לעירו שהוא קנה בשביטה בבין השמשות, שהיא מוקפת חומה, הדין הוא שהוא מקבל את כל העיר כולה, גם אם הוא חזר לשם מדעת. גם אם הוא חזר לשם מדעת, לא בשוגג, הדין הוא שהוא מקבל את כל העיר שלו אם הוא חזר לתוך העיר שמוקפת מחיצות. ממשיך הרמו ואומר, וכן אם נכנס לספינה ויצא הספינה חוץ לתחום. המשנה ברורה מסביר שמדובר כאן באדם שהיה בספינה בערב שבת. היה בספינה בערב שבת. מיירי שקנה שביטה ביבשה ונכנס לספינה בשבת סתם להישב בה. מדובר שהוא קנה שביטה ביבשה, והוא נכנס לספינה בשבת, אומר המשנה ברורה סתם, כדי לשב בספינה, לא כדי להפליג. והנה, ובין כך הפליגה הספינה, בין כך ובין כך הספינה הפליגה, לא מרצונו. לא מרצונו היא הפליגה. הוא נכנס לספינה בערב שבת, הוא נכנס לספינה בשבת, הוא קנה שביטה בעיר בערב שבת, הוא נכנס לספינה בשבת, והספינה הפליגה, והוציאה אותו מחוץ לתחום. נחשב הדבר כמו שאנסו גויים והוציאו אותו מחוץ לתחום, אין לו אלא 400 בלבד. החזירה אותו הספינה חזרה, הרי הוא כאילו לא יצא, דבלי כמו שהוציאו עובדי כוכבים והחזירו. דהיינו, ספינה היא כמו החזירו והוציאו עובדי כוכבים.
אדם שקנה שביתה בעיר ונכנס לספינה לשבת בה, לא כדי להפליג, הוא נכנס להפליג, זה נקרא כמו שהוא יצא ברצון ובדעת. אבל אם הוא נכנס לספינה סתם והספינה הוציאה אותו מחוץ לתחום, הדין הוא שאין לה אלא 400, חזר חזרה לתחום שלו, הוא מקבל את התחום חזרה. כמו הוציאו והכניסו הגויים. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ווב. בסעיף ווב נלמד בעזרת השם שזה הכל כאשר הגויים הוציאו אותו מחוץ לתחום ולא הכניסו אותו למקום שמוקף במחיצות. אבל אם הגויים הוציאו אותו מחוץ לתחום והניחו אותו במקום שמוקף במחיצות, הדין הוא שכל אותו מקום נחשב כלפיו כדלת אמות. הוא יכול ללכת בכל אותו מקום. נקרא את דברי השולחן ערוך. נתנו עובדי כוכבים חוץ לתחום בדיר או בשר או מערה או בעיר אחרת מוקפת חומה לדירה. או שנאנס בשאר אונס. או ששגג ויצא חוץ לתחום ונכנס לאחד מאלו. אדם שהוציאו אותו גויים. או נאנס ויצא מחוץ לתחום. או שגג ויצא, והוא נכנס לתוך מקומות שמוקפים חומה, דיר, המשנה ברורה מסביר שהכוונה לדיר של בהמות שנמצא מחוץ לעיר, סהר, דיר של בהמות שנמצא בעיר, מערה שמוקפת במחיצות, או בעיר אחרת שמוקפת במחיצות, הדין הוא שהוא מקבל את כל העיר כולה. כיוון שהמקום מוקף במחיצות, הוא מקבל את כל העיר, כל העיר כדלת אמות. אבל אם יצא חוץ לתחומו לדעת, אף על פי שהוא בתוך אחד מכל אלו, אין לו אל 400. זה הכל כאשר הוא יצא מתחומו באונס, בשוגג. אבל אדם שיצא מתחומו בדעת, והוא נכנס לתוך מקום שמוקף במחיצות, הוא לא יקבל את כל המקום. אין לו אלא 400 בלבד, לא יותר מכך. כי הוא יצא מהעיר שלו מדעת. אומר המשנה ברורה, בין שנכנס מדעתו, בין שהכניסו אקום לשם, לתוך המקום שמוקף במחיצות. כיוון שעל כל פונים יציאתו מתחום היה מדעת, לא אמרינן בו זה כולו כ-400. הוא מקבל רק את 400 בלבד ולא את כל היקף העיר.